שלב האבחון זה שלב הכי הכי חשוב, כי בשלב האבחון אנחנו בעצם צריכים לגלות כל הבעיות האור ולתת פתרון בצורה הכי הכי טובה, ובדרך כלל כל תוכנית טיפולית היא נבנית בצורה אינדיבידואלית ואישית. אנחנו מתאימים את הטכנולוגיות, מתאימים את החומרים פעילים בטיפול בבית, וזה מאוד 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 חשוב לשלב את שתי הדברים ביחד. הטיפ שלי הוא אף פעם אל תתחילו סדרת טיפולים בטכנולוגיות בלי אבחון מקצועי ומדויק.